וידאותרפיה, קודם כל, זה מרחב בטוח, מרחב מאפשר, זה לתת מקום, ובסדר, אולי נצלם, אולי נצלם אפילו משהו של דקה וחצי, הבנות התחילו לדבר, לשתף פעולה, ולתת אמון, ולהרגיש מקום בטוח. ולפני שבועיים היה מפגש אחרון, והם לא נתנו לי ללכת. כאילו, הם באמת אמרו, אנחנו רוצות שתישארי איתנו. וממש היו בהודעה על המרחב הזה. זה היה ממש למידה בשבילי להבין מה אני באה לעשות. כאילו, סבבה, יש את התרגילים ויש את עם מה אני באה, ויש את מה שמתחת לזה, מה שבאמת אנחנו רוצים להעניק.